מלא אנשים בטוחים, כל הסתומרת, אני כבר הגעתי. כל כך הגעת שאתה יודע שהגעת, זאת אומרת, אתה מפריד את זה משהו אחר. כן, אבל שימו לב לעוד משהו. מה, אבל אני לא יכול להיות שיהיה לך משעמם? לא. לא? גם כתוב פה כאשר... באחדות אין הגדרה של נפרד, כי באחדות אין דבר כזה משעמם. באחדות אמיתית אין דבר כזה משעמם. כל דבר הוא גם ההפך שלו. לא פואנטה של ה... אני לא מגדיר, אני רק באתי להגיד לו שבאחדות אמיתית אין הגדרה. ולכן לא יכול להיות שאתה תאחז רק במשעמם. גם משעמם וגם במשעמם. בו זמנית באותו דבר.